טוב, אז דיברנו על מה זה רדיאנים, איך מתרגמים רדיאנים ממעלות, ועד עכשיו ראינו בעצם שאם זה מעגל, אז בעצם אנחנו מתחילים למדוד זוויות ביחידות של רדיוסים. כלומר, אנחנו לוקחים זווית שהיא, לא כל כך יצא לי פה, אבל היא בדיוק רדיוס אחד, נגיד זה רדיוס, אז יש לנו שני פאי כאלה, כי הרדיוס נכנס שני פאי פעמים בהיקף, אז יש לנו שני פאי רדיאנים בעיגול המלא, ואז לפי זה גם למדנו לתרגם בין סיבובים שהם שני פאי רדיאנים לסיבובים שהם שני פאי, שהם 360 מעלות ולהפך. גם, אני לא יודע אם אמרנו את זה, אבל ראינו, או שזה די ברור שזה לא תלוי בגודל, כלומר שהרדיאנים מוגדרים היטב. אני יכול לקחת נגיד כאן איזשהו מעגל גדול ובתוכו מעגל קטן, ואם אני אדבר על איזושהי זווית ואני אגיד כמה רדיוסים היא, אז יהיה אותה זווית בשני המקרים. נגיד כאן, אם אני אגיד שנכנסים פה 1.5 רדיאנים, כלומר 1.5 רדיוסים, נסמן את זה כאן, אז גם כאן זה יהיה בדיוק 1.5 רדיוסים. למה? כי מדובר על אותו חלק מהשלם, אפשר להסתכל על זה כמשולשים דומים, ואפשר לראות את זה בכמה דרכים, אבל מדובר על אותו חלק של השלם, ובשני המקומות הרדיוס נכנס אותו מספר של פעמים, אז זה יהיה אותו מספר של רדיוסים. אז זה מה שדיברנו עד עכשיו, אבל את הדבר החשוב ביותר בעצם עוד לא אמרנו. עוד לא אמרנו למה זה כל כך מוצלח לבחור את היחידות כרדיוסים על הקשתות. מה כל כך טוב ברדיאנים? על זה אנחנו רוצים לדבר עכשיו. אוקיי. אז בשביל להבין למה זה טוב, אנחנו צריכים... לפני זה, בוא נסתכל רגע על מעגל היחידה. מעגל היחידה זה פשוט מעגל שהרדיוס שלו הוא 1. אז במעגל היחידה, הרדיאנים אפילו ככה יוצאים יותר פשוט, במידה מסוימת. אני אקח פה רדיוס 1. כלומר, רדיוס 1 זה יהיה יחידה על ההיקף. אז אני אקח רדיאן 1, ראינו שזה בערך 57 מעלות, משהו כזה, אז זה 1 רדיאן, הגודל של הזווית הזאת, וזה אומר שהקשת הזאת היא 1, כלומר בדיוק יחידה אחת על הקשת. ואז אם אני רוצה לדעת, אם יש לי זווית של 2 רדיאנים, אז הקשת תהיה 2, ואם יש לי פאי רדיאנים, שזה בדיוק חצי, אז הקשת תהיה פאי. כלומר, הזווית והקשת הם בעצם אותו מספר. וזה מאוד מעניין, כי יש לנו פה איזשהו תרגום בין זווית לאורך. וזה ממש יוצא אותו מספר. אגב, אני כל הזמן אומר זוויות, ואני מדבר על... ואני אומר לפעמים סיבובים, אז זווית זה בדרך כלל פשוט דבר בין 0 ל-2 פאי, כלומר דבר כזה, או בין 0 ל-360, וסיבוב זה איזושהי הכללה של זה שמרשה גם, מרשה גם כמה סיבובים, נגיד אפשר לדבר על סיבוב של 720 מעלות, או נגיד 4 פאי, שזה בעצם... שני סיבובים כאלה. אפשר לדבר על מינוס פאי, סיבובים הם יכולים להיות גם שליליים, מינוס פאי חלקי 2. כלומר, זווית מונחת לצד השני, שזה שקול למינוס 90 מעלות. אז אפשר לדבר על סיבובים, שזה בעצם משהו שהוא יכול להיות בעצם כל מספר ממשי. זה יכול להיות קטן כרצוננו, גדול כרצוננו, וגם... כל שבר שאנחנו חושבים עליו. אוקיי, עכשיו נחזור לענייננו, למה זה בכלל כל כך טוב לדבר על רדיאנים?
אז זה קשור לעניין הזה של תרגום בין זווית לאורך. מי אנחנו מכירים שעושה את התרגום הזה בין זווית או בין סיבוב לאורך? אז זה הפונקציות הטריגונומטריות, נכון? נגיד סינוס. מה סינוס יודעת לעשות? במעגל היחידה סינוס יודעת לקחת איזושהי זווית, נגיד זווית אלפא כזאת, ולתת לנו לכל זווית אלפא את האורך, בואו נחליף פה צבע, את האורך של הדבר ה... רגע, לא החלפתי צבע. נראה רגע. את האורך של הדבר... עדיין לא החלפתי צבע. בואו ננסה עוד פעם. יש לי פה בעיה עם הצבעים. נמחק את זה רגע. וננסה עוד פעם להחליף צבע. עכשיו זה החליף לי צבע. אוקיי. אז סינוס היא מתרגמת את אלפא לאורך הזה. וקוסינוס, מה שהיא יודעת לעשות זה לתרגם את אלפא לאורך הזה. עכשיו, השאלה באיזה יחידות אני מודד את האלפא הזאת. ומסתבר שהיחידות הכי מוצלחות זה אותם יחידות שדיברנו עליהם, רדיאנים, שהם במובן מסוים יש להם משמעות של אורך. עכשיו, אני לא אכנס כרגע לכל הפרטים של ההוכחה וזה, אבל בחשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי, לומדים שסינוס של... בוא נבדיל רגע בין סינוס של רדיאנים וסינוס של מעלות. סינוס של רדיאנים מקבל את הזווית ברדיאנים, וסינוס של מעלות מקבל את הזווית במעלות. אז סינוס של רדיאנים הוא... הנגזרת שלו, אז הנגזרת זה היחס בין כמה שהזווית מתקדמת לכמה שהאורך הזה מתקדם. כלומר, כמה אני גדל באורך הזה לעומת כמה אני גדל בזווית. ואז זה חשוב באיזה יחידות אני מודד את הגידול בזווית. אז הנגזרת הזאת... הוכיחים את זה בחשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי, הוכחה לא פשוטה כל כך, שזה שווה לקוסינוס, גם כן ברדיאנים, של X. אוקיי. הנוסחה הזאת חשוב להבין שהיא נכונה רק ברדיאנים. בוא נראה איך היא הייתה נראית אם היינו רוצים לעשות אותה במעלות. אז בואו קצת נמחק פה, נמחק את זה רגע, נמחק את זה ואת זה, ונחשוב רגע. אני מדבר עכשיו על סינוס במעלות, אני אסמן אותו ככה. ברור שזה פונקציה אחרת, למה היא פונקציה אחרת? נגיד, סינוס במעלות מקבל את המספר 30 ונותן, בוא נכתוב את זה אולי אפילו, סינוס במעלות מקבל 30 ונותן חצי. סינוס ברדיאנים מקבל מספר אחר לגמרי, נגיד, מקבל את המספר פאי חלקי 6, שזה, מה זה, זה מספר קטן, זה בערך חצי, משהו כזה, לא 30, ונותן חצי. כלומר, זו פונקציה אחרת. נסמן אותה ככה. זה סינוס של רדיאנים. סינוס של רדיאנים וסינוס של מעלות הם שתי פונקציות שונות. עכשיו מעניין אותי לראות איך הייתה נראית, איך נראית הנגזרת של סינוס במעלות. אוקיי, אז בואו נעשה ככה. הנגזרת של סינוס במעלות, אני אחשב אותו די בקלות על ידי זה שאני כבר יודע את הסינוס של הנגזרת של סינוס ברדיאנים. אני רק צריך לתרגם. אז איך אני אתרגם מסינוס במעלות לכמה הוא שווה בסינוס ברדיאנים? אנחנו יודעים לתרגם. אז בעצם סינוס במעלות של X נותנת את מה שסינוס של רדיאנים נותנת על X אחרי שתרגמנו אותו ממעלות לרדיאנים. אז זה X. איך מתרגמים ממעלות לרדיאנים? צריך להכפיל בפאי ולחלק ב-180.
ככה מתרגמים. אוקיי, ואנחנו מדברים על הנגזרת של זה. אוקיי. עכשיו אנחנו יכולים להשתמש בכלל כלל השרשרת של הגזירה, כלומר כלל הגזירה של פונקציה מורכבת. יש לנו בעצם פונקציה הזאת שהיא החיצונית וזאת הפנימית, אנחנו יכולים לעשות נגזרת חיצונית כפול נגזרת פנימית. אז הנגזרת החיצונית זה בעצם מה שכתוב לנו כאן. אנחנו יודעים שזה קוסינוס ברדיאנים, חשוב להדגיש, של הסיפור הזה, x כפול פאי חלקי, רגע, חלקי 180, וזה כפול הנגזרת הפנימית של הדבר הזה, שזה כפול פאי חלקי 180. עכשיו, אם אני מסתכל על הדבר הזה, זה בעצם קוסינוס ברדיאנים של x מתורגם ממעלות לרדיאנים. אז בעצם מדובר פה בקוסינוס במעלות, נכון? קוסינוס במעלות של x כפול פאי חלקי 180. אוקיי, אז מה אנחנו רואים? זאת הנגזרת של סינוס ברדיאנים, והנגזרת של סינוס במעלות היא, אם נסכם, זה סינוס במעלות של x נגזרת, זה פאי חלקי 180 כפול קוסינוס במעלות של x. נוסחה יותר מסובכת, פחות נוחה, בייחוד אם אנחנו גוזרים שוב ושוב. אם אנחנו נגזור את זה עוד פעם, יהיה לנו כאן פאי, יהיה לנו כמובן מינוס סינוס, אבל יהיה לנו פאי בריבוע ו-180 בריבוע. אם נגזור 4 פעמים, אז כאן אנחנו נגיע לסינוס, אם נגזור את זה 4 פעמים, נגיע שוב לסינוס. פה אם נגזור 4 פעמים, נגיע לסינוס כפול פאי בחזקת 4 חלקי 180 בחזקת 4. כלומר, איזושהי תכונה יפה של מחזוריות בגזירה נעלמת לנו. בגלל הסיבות האלה, בעצם כשמתחילים לעבוד בחשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי, עוברים רק לרדיאנים. ואפילו לא אומרים את זה, אלא כל התחומים של זה, תמיד אתם תראו דברים כאלה. x בין, נגיד, 2 פאי למינוס פאי או משהו כזה. תמיד מדברים, מניחים שעובדים ברדיאנים, כי זה הדבר שיותר טבעי לעשות, כי כל הנוסחאות הדיפרנציאליות הופכות ליותר פשוטות.